שלום, ערב טוב, צופים יקרים, תודה רבה שהצטרפתם אלינו הערב. יש לנו הרבה נושאים מעניינים שנדבר עליהם. כמובן, אי אפשר בלי חלת הריבונות המדוברת. נדבר גם התעללות בבעלי חיים, שזה נושא סופר חשוב שבקושי נוגעים בו כאן. ועוד הרבה והרבה דברים מעניינים. אני אתחיל בלהציג את מי שהייתי פה באולפן הערב, דוקטור אמציה קסמקאי. ערב טוב. אמציה, אתה רוצה להציג את עצמך כמה מילים? יש לנו גם ביבי היום. יש לנו גם ביבי היום. יכול להיות שיהיה לנו איזו כניסה של ביבי לאולפן. תהיה בהחלט. אני אתן לך אבל קודם להציג את עצמך. דוקטור לכלכלה, מנכ"ל חברת הייעוץ סמקאי אסטרטגיה. נהדר. אז כן, זה הזמן שבו אני אגיד לכם שבשבע וחצי בערב אמורה להיות לנו מסיבת עיתונאים של שר האוצר ושר הבריאות עם ראש הממשלה נתניהו. אז מתישהו נצטרך לקטוע כאן את השידור ונעבור אליהם. בינתיים, תהיו איתנו. אנחנו נתחיל הערב בכמה ציוצים. נתחיל בראשון, בואו נראה מה יש לנו כאן. בסדר גמור, אז אנחנו נמתין לציוצים. ואמציה, בוא תספר לנו איך היה היום שלך, מה חדש, מה נשמע. מה קראת, מה ראית היום שהלהיב אותך, שאתה חושב שהצופים בבית ישמחו גם לשמוע? ישמחו, תצבנו דרך אגב. ישמחו, כן. פחות נראה לי. כל הסיפור שמה של ביר הדאג', כל הגנבות מצאלים, הסיפור הזה של אנחנו מדברים על החלת ריבונות, כן? אבל בתוך שטרי ישראל הריבונית אין לנו שום ריבונות כרגע. המשטרה מפחדת להיכנס. למרות שראינו את המהלך של אמיר אוחנה, שהיה נראה מאוד יפה ומאוד בכיוון הנכון. כן, כן, אנחנו מתחילים להכיל ריבונות. בואו נקווה שזה גם ימשיך. בואו נקווה שהריבונות הזאת תמשיך גם לפרק יישובים לא מוכרים על שדות חקלאים בבעלות פרטית של ישראלים. אתה חושב שצריך לחכות עם קודם כל ריבונות בתוך ישראל ואחר כך בחוץ? לא. לא, הכל בבת אחת. לא חושב שצריך לחכות. כשיש הזדמנות לעשות משהו טוב, צריך לעשות אותו בכל מקרה. אבל צריך תמיד לזכור ש... יש לנו מה לעשות גם כשחוסמים אותנו מבחוץ לגבי מהלכים ביהודה ושומרון, יש עדיין מה לעשות גם בפנים. בסדר גמור, אז תודה רבה. יש לנו ציוצים. ואנחנו נעבור לציוץ הראשון שלנו ערב. אז ככה, יש לנו את בני גנץ שמגיב ליועז הנדל. קודם כל, יועז הנדל גם הבוקר מזכיר שעיתונאים תפקידם לבקר את השלטון, לבקר אותי ואת שאר הפוליטיקאים. אעשה הכל בשביל שבישראל תהיה תקשורת חופשית, אמינה, מאוזנת ומגוונת. בני גנץ אומר, תפקידם של עיתונאים הוא לבקר אותנו הפוליטיקאים, כך עכשיו זה יימשך. יש לנו עוד ציוץ בהמשך באותו נושא, אני לא יודעת אם אנחנו רוצים להעלות אותו עכשיו או אחר כך. בגדול מדובר על רביב דרוקר, על התחקיר שעשה אתמול רביב דרוקר, לגבי רועם נתניהו, יש הרבה ביקורת על הדברים שנאמרו שם. אם הציוץ השני מוכן, אז נראה גם אותו. אז רועי דן אומר, חשוב להבהיר, כשמדליפים לדרוקר והוא מפרסם, זו אמנם עבירה פלילית חמורה, אבל הוא לא עבריין. לצאת נגדו זה אקט של פחדנות, מי שבאמת צריך לשבת בכלא זה מי שמדליף. שוב, באותו עניין, מה אתה אומר על זה, אמציה? תראי, יש לנו הרי את עיקרון הסוביודיצה שהתקשורת בישראל מפרה אותו כבר בריש גלי ובלי להניד עפעף, וברור שכש... מדליפים מהפרקליטות לעיתונאים, והעיתונות עוסקת בזה, זה סוג של משפט נוסף שמתנהל בתקשורת. לבוא ולהגיד שזה ביקורת עיתונאית תמימה, וזה לא משפיע בשום צורה על תהליך השיפוט, זה התממות וצביעות שאין כדוגמתה. אז נכון שתפקידם של הפוליטיקאים לבקר, וזה יפה שיועז ובני גנץ שמחים לקבל ביקורת מעיתונאים, אבל גם בביקורת העיתונאית יש אתיקה ויש גבולות ברורים שמותר ואסור לעסוק בהם. להדלפות. זאת אומרת, אני מצדדת מאוד עם רועי דן, שבסופו של דבר מישהו מקבל ממקור עיתונאי דיווח. הוא מדווח. אני כבר הרבה זמן לא חוקרים, אנחנו רואים את זה קורה במערכת המשפט, בהרבה מאוד מקומות, אגב, גם המשטרה, ראינו את זה בתיקי נתניהו בלי סוף, שבעצם... דברים מודלפים, אף אחד לא מוכן לקחת פוליגרף. אני מסכים עם רועי שכל עוד ההדלפה זו העבירה, רק ההדלפה עצמה, ברגע שאני כעיתונאי קיבלתי את החומר, אותי לא מעניין מאיפה קיבלתי את החומר, אני יכול לעסוק בו. ולפעמים אפילו ראוי שאני אעסוק בו ושהמשטרה תתמודד עם מי שהדליף, זה נכון. הבעיה הספציפית במה שדרוקר ואחרים עושים עם המשפט של נתניהו, זה בעיית הסוביודיצה, שזה כבר עולם אחר לגמרי. יש דברים שלעיתונאי אסור לעסוק. נכון. ואנחנו נעבור עכשיו לציוץ הבא. אלונה בר-און שציצה היום, אתה רוצה להקריא או שאני אקריא? אני אקריא. אני רואה קשר ישיר בין הלינץ' על פרופסור גרוטו לסיכום תפקידו של השופט אורנשטיין בכותרת פרישה תחת עננה.
לפיטורי עורך הדעות של הניו יורק טיימס, בין החרם על וודי אלן להורדת הסרט חלף עם הרוח, ממדפי HBO והשחטת פסלים של... אני חושבת שאפשר לעבור לסוף ללא כל טעות. לא, לא, ה-PC קורס לתוך עצמו, זה המשפט היפה, ה-PC קורס לתוך עצמו. וטהרנות הפיטורים בשם המוסריות כבר נוגדת את המוסר עצמו, והשיפוט של העבר דרך משקפי המוסר של ההווה הוא... מה כתוב שם? מטורלל. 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 כן. אז קודם כל, אני רוצה להתייחס לנושא של פרופסור גרוטו, לפני שאנחנו מדברים. אני מסכימה איתה מאוד לגבי כל שאר הדברים. הנושא עם פרופסור גרוטו, לדעתי, שהיה אתמול, הוא מאוד מאוד בעייתי עם טדי סגי. גם מהצד של איך זה עובר לציבור, זה לא נראה טוב. וגם מבחינת טדי סגי, שאני חושבת על מקרה שאני אתמול הכניתי את הרכב בתל אביב, במקום שלא הייתי בטוחה אם מותר לי לחנות בו. מה עשיתי? התקשרתי לעירייה, אמרתי להם, זה השלט, תאשרו לי שאפשר לחנות כאן. עכשיו, אני באמת לא ידעתי. טדי סגי ידע טוב מאוד, יפה מאוד, שאסור. כן. למה מלכתחילה הוא מרגיש בנוח לפנות לפרופסור גרוטו ולבקש ממנו את האישור הזה, ולמה הוא מקבל את האישור הזה? כן, אבל אני לא יודע אם אנחנו צריכים לעסוק בביקורת על אנשים פרטיים. טדי סגי הוא אמנם מיליארדר, אבל הוא איש פרטי. בסוף... ובגלל זה טוב היה אם הוא לא היה שואל ופשוט הולך למסיבה. יכול להיות, יכול להיות. אבל הוא איש פרטי מותר לו, כמו שאמרנו קודם, שאם הגורם מהמערכת מותר לו להדליף לעיתונאי, ברגע שהוא ידליף לעיתונאי, העיתונאי יכול לעסוק בזה, בן אדם פרטי יכול לעשות מה שהוא רוצה. סליחה שאני מתערבת. רגע, אבל לפני שהסליחה ש... טוב, אני קודם רוצה להציג אותך. תציגי. אני קודם רוצה, בדיוק עכשיו אנחנו רוצים לצרף אלינו את האורחים באולפן. איתנו נמצאת יפעת אריאלי הנהדרת, היא כתבת לענייני התיישבות בערוץ 20. כיף שאת איתנו. נמצא איתנו גם חגי הוברמן, עורך עיתון מצב הרוח. ותודה רבה שהגעת אלינו. עכשיו, יפעת, כן, תשלימי את המשפט. עכשיו אני יכולה להתפרץ רגע. תתפרצי. תראה, אדם פרטי או לא אדם פרטי, אנחנו כולנו צריכים לעמוד בחוק. יש חוק מסוים, יש דרישות מסוימות שהן מכלל האוכלוסייה. אני לא מורידה מאחריותו של הפרופסור המעולל, אבל עם כל הכבוד, גם מיליארדר לפעמים מרגיש שמגיע לו יותר מלאחרים. אני חושבת שאולי כן צריך לחדד את הנושא הזה, לא מגיע לו יותר מלאף אחד, הוא שווה בדיוק כמו כולם. את חושבת שהוא עשה את זה כי הוא מיליארדר? אני חושבת שכן. כי יש לו את הקשרים הנכונים. אני חושבת שזה שילוב. הרי כולנו, כל אחד מאיתנו ברגע שיש לו את הקשר הנכון, אז הוא יודע, והוא נתקל באיזה בעיה, הוא יודע להרים את הטלפון לדודה של החבר ולנצל את הקשר. תלוי מי הבן אדם. זה מאוד תלוי באופי. אם הוא מיליארדר, אז הוא צריך להטיל על עצמו יותר מגבלות מאחרים? לא, כמו כולם. ברגע שהוא שאל את הרשויות, והרשות, הנה, אורלי שאלה את העירייה, והעירייה נתה לה, הוא שאל את גרוטו. כן, אבל פה זה היה בתום לב, פה זה ברור שאסור, הרי יש הנחיות, הן ברורות לכולם. נכון, אבל הוא חיפש לקבל את הגושפנקה הזאת. זה מה שמטריד אותי, שהוא מרגיש בנוח שיש לו למי להתקשר אם הוא רוצה, בשביל לקבל את האישור הזה. נכון, אני מסכימה, אני מחזקת את הצד הזה, לדעתי זה לא משנה. מי אנחנו? אם אנחנו נהג של אוטו זה ולא? אנחנו מתקלים כל הזמן בזה שאומר מישהו, הבת שלי לא התקבלה לבית ספר, נגמר מועד ההרשמה, יש לך איזה קשר למשרד החינוך שמישהו יכול לעזור? עצוב, עצוב מאוד, זה לא אומר שזה בסדר, זה כמו שהייתי ילדה קטנה. בואו נסגור את הנושא הזה ונסכים שאנחנו לא חושבים שזה בסדר וזה לא מה שאנחנו רוצים לראות, ונעבור לנושא הבא שאנחנו התכנסנו לדבר עליו כמובן, החלת הריבונות, איך לא. הרבה זמן לא דיברנו, אבל אני אגיד שכמו שהייתה תקופה שהקורונה פתחה כל מהדורה, כל תוכנית, כל זה, זה היה הנושא החם, אז עכשיו אנחנו בקאונטדאון למה שאמור להיות החלת ריבונות, אולי חלק רוצים בה, חלק לא רוצים בה, חלק שואפים שתהיה, חלק מתנגדים, אנחנו רואים קולות שמגיעים באמת מכל רחבי השטח, משמאל, מימין. אני יכול להגיד משהו על זה, שב-2016, כשכתבתי את המחקר על העלות של החלת הריבונות על שטחי C, אז אחת ממטרות המחקר הזה של מי שהזמין אותו היה לעורר את השיח על הריבונות. אנחנו רוצים שידברו על ריבונות. רגע, באיזה יום זה היה? באיזה שנה זה היה? 2016. אז אני חושב שעכשיו אנחנו במצב טוב, שזה שהריבונות כל הזמן מדברים עליה, אגב, ואתה גם הגעת מוכן, אחר כך אנחנו גם נפתח את הדיון בנושא באמת המשמעויות הכלכליות. זה נכון. דרך אגב, גם תיקון קטן, גם הצדדים שמתנגדים לתוכנית כפי שהיא רוצים ריבונות. הם רק לא רוצים את הריבונות הזו, לפי המטה. את מדברת על הימין עכשיו. כן. כן, בוודאי. אני לקחתי על כל, הסתכלתי על כל ה... בוודאי. בדיוק, בדיוק. יש כאלה שרוצים, בהחלט. בדיוק, אז נתחיל איתך בבקשה. ערבית, לא פלסטין. יפעת, מה את מחדשת לנו מהשעתיים האחרונות? מה את שומעת מהציבור? מה את רואה? את מתגוררת באריאל, נכון? נכון. אז איך את רואה? דיברתי עם הרבה אנשים היום, באמת ככה לשמוע את האנשים בשטח. את ראשי המועצות שמענו ואנחנו יודעים את דעותיהם. אנשים בשטח מפחדים.
פוגשים אותי, את יודעת... רגע, אולי תני לנו בכל זאת בקצרה, מה עמדת ראשי המועצות? גם שם זה לא הומוגני לחלוטין. בכלל לא הומוגני. יש 7-8 ראשי רשויות שבעד התהליך כפי שנתניהו מציג אותו, ויש מספר ראשי רשויות, כולל מועצת יש"ע, שמתנגדים לתהליך כפי שהוא. וכרגע, אתה יודע, כל צד מושך לכיוון שלו. אלו מרימים קמפיין, ואלו נפגשים עם נתניהו, ואלה מרימים עוד קמפיין, ומוציאים עוד הודעה. בגדול, כרגע כל אחד מנסה להשפיע יותר. הכדור אצל נתניהו, בסופו של יום. ואנשים בשטח? אנשים בשטח מאוד מפחדים. אני אתחיל דווקא באריאל, שזה המקום שאני מתגוררת בו. היא לא מובלעת, היא לא בסכנה של להפוך למובלעת, אבל היא כן עטופה משלושה כיוונים. בשטח עוין, שטח שיהפוך להיות מדינת טרור. היא עלולה לחשוב... חשוב לציין צומת תפוח שנמצא ממש לידכם, זה בדיוק מאחורינו, קו הגבול במרחוב. נכון, אבל יש לנו גם מכיוון שמאל, אם אני עומדת בשער המזרחי, יש לי בשמאל את סלפית, מימין את מרדה, אני לא רק צומת תפוח. לא חברים טובים שלנו. הם כן חברים טובים שלנו, דרך אגב, הם עובדים ומתפרנסים, ומאוד חשוב להגיד את זה, שכל השמאלנים האלה שעושים כל הזמן את החרמות ו-BDS ועניינים, הערבים האלה מתפרנסים בתוך יישובי יהודה ושומרון, הם מרוויחים בין 250 ל-300 שקלים ליום. אם הם יעבדו ברשות, הם ירוויחו 300 שקלים. אז כשהשמאלנים מייצרים את החרמות האלה, הם פוגעים רק בערבים. אגב, גם היה תחקיר לפני כמה ימים של צבי יחזקאלי, יש לציין, שהראה בעצם את דעת הקהל בשטח הערבי, ואיך כולם אומרים שהם רוצים... הם לא רוצים מדינה, הם רוצים תעודת זהות כחולה, הם רוצים להיות חלק ממדינת ישראל. גם לא תעודת זהות כחולה, דרך אגב, יצא לי לדבר איתם, שאלתי הרבה מאוד ערבים, ממש בימים האחרונים, מה היית רוצה? היית מסכים להישאר במצב הנתון וללכת, לקבל ויזה מסוימת גם של עבודה, גם תלך לים עם הילדים ותוכל ללמוד באוניברסיטה, אבל אתה תהיה תייר עם ויזת עבודה. אמר לי, כן, אני רק לא רוצה שהרשות תשלוט בי. הם לא מוכנים להתראיין כי חייהם יהיו בסכנה. אבל יש לי רק עוד שאלה קצרה לפני שנצרף גם את חגי אלינו לדיון, שגם יגיד לנו מה הוא חושב ונמשיך ככה כולנו. מבחינת הייצוג של ראשי המועצות, הוא מבטא את מה שהאזרחים, התושבים של הרשויות חושבים? את חושבת שיש הלימה באמת? מרבית התושבים שאני מכירה, וזה הרבה, בהרבה מאוד יישובים, מתנגדים לתהליך כפי שהוא מוצג היום, כי הוא מסוכן. הוא מאוד מאוד מסוכן, ואני לא מדברת על המובלעות, שזה ברור. גם במקומות שזה לא מובלעות, עדיין השטח יהיה עוין יותר, הוא יהיה יותר... אגרסיבי. גם אני בתור אימא אומרת חד משמעית שאני לא יודעת אם אני אשלח את הילדים שלי לכיוון תל אביב לבד בלעדיי, גם לא באוטובוס. אז חגי, צריך באמת לפחד? תושבי אריאל צריכים לפחד? לא. אני מעריך שעם כל האיומים של הרשות הפלסטינית, זה לא יהיה עוד אינתיפאדה. וגם אם כן, גם אם יעשו את השטות הזאת ויחליטו לחזור למה שהאינתיפאדה השנייה, יש לנו היום מספיק מנופי לחץ עליהם להשקיט את זה תוך זמן קצר, מה שלא עשו בשנת 2000. חסימות כבישים, אנחנו שולטים בכל הצירים. היום לפלסטינים יש חופש תנועה מלא, בכל צירי התנועה. הם לא משתוקקים שנחזיר את מחסום חווארה, ומחסום יותר חזק בצומת תפוח, ולסגור את כל הכניסות לערים ולכפרים, זה ממש לא החלום שלהם. אתה שוכח שהוא לא צריך את הצירים, הוא יכול פשוט לראות קלי על אריאל דרום. כן, אבל התגובה שלנו תהיה חסימת הצירים, ולכן האוכלוסייה ברובה לא תרשה, או תתנגד. לא יהיה לה את הרוח הגבית לאותם מעשי טרור כפי שהיו אגב בשנת 2000. זאת הערכה שלי. זאת הערכה שלי. אתה אומר שאנחנו נסגור את הצירים? יש כבר, אנחנו... יש אפשרות לעשות את זה. אנחנו כבר יודעים איך המפה הסופית תראה. אנחנו לא יודעים איך המפה הסופית. יש מפה שהאמריקאים קוראים לה מפה קונספטואלית, המפה התפיסתית, הרעיונית. שהיא זאת המפה שמוצגת כל הזמן. אני חושב שמועצת יש, קודם כל, בנושא של ההתנגדות לריבונות, לא, לא, יש פה... רק למפה. לא, יש גם התנגדות לריבונות, כי אנחנו שומעים למשל את דוד אלחייני או אחרים, כן, הם אומרים, לא נסכים לתוכנית שמדברת על מדינה פלסטינית. לא, מדברים על תוכנית טרור, רוצים ריבונות בלתי תלויה. עכשיו אני אגיד לך מה החשש. לא, אני חושב למשל זה טעות. חגי, אבל רגע, אני רוצה להגיד לך מה החשש שאני רואה שמגיע. בעצם מה שאומרים, מה שקורה עכשיו ביהודה ושומרון, יכול להיות לנו עזה 2. למה עזה 2? יש לך את היישובים המובלעות האלו. ברגע שהערבים, הפלסטינים, ירגישו שזה שטח שלהם, הם יהיו תחת סכנה.
כל הזמן תחת סכנה. מה סכנה יקרה? של מה? ישלחו... איזה סכנה? מה זאת אומרת? פיגועים, אבנים, חדירות, טילים? רגע, רגע, רגע. בוא נעשה רגע סדר. רגע, תן לי לסיים ואחר כך נעשה סדר. מה שיקרה בשלב הבא זה שיצטרכו להכניס חיילים, חיילי צהל, להגן עליהם. חיילי צהל מגנים על אזרחים בשטח, אופ, אז החיילים נהרגים בשטח, אוי, צריך להוציא, צריך לפנות. בדיוק. רגע, אבל מי אמר שמוציאים את החיילים? בוא רגע, אז בואי נעשה רגע סדר. אורלי. תקשיבו, יש מי שיכול לחשוב צעד אחד קדימה ומה יהיה מחר. בואו נעשה רגע סדר בתוכנית. אנחנו מדברים, גם את דברת על דברים. בואו, אנחנו עושים פה, זה הטעות של מועצת יש על דעתי, שהיא מפזרת את האש בחזית מאוד רחבה ולא מתמקדת בבעיות האמיתיות, ובונה סכנות שאני אתגרם מדומות או שמאוד רחוקות טווח. אין כרגע, כל עוד הרשות הפלסטינית לא מגיעה לשיחות, אין ריבונות פלסטינית, שטחי C ממשיכים לתפקד שטחי C פחות מבחינה ביטחונית. אלא אם כן זה משהו חד צדדי שארצות הברית מכריזה. לא, לא. הרשות בעצמה עכשיו אומרת שהיא תכריז מדינה בעצמה. הרשות יכולה להכריז מה שהיא רוצה. שטח C, אבל היא לא יכולה להוציא את חיילי צה"ל. ממשיך לשלוט בשטח C. אבל אם אנחנו נתחיל בראשונה שביעי תהליך הריבונות, אז אנחנו נוציא אותם. רגע, חגי, תסיים את הנקודה שאתה רוצה להעביר, ואחר כך נדבר עם מה שאתה רוצה להעביר. ועמוס גלעד. זאת אומרת, גם ימין וגם משמאל, וכשהשמאל אומר, אנחנו נגד התוכנית כי הפלסטינים לא יבואו למסע ומתן, והימין אומר, אנחנו נגד התוכנית כי הפלסטינים יבואו למסע ומתן. זה פחות או יותר ככה. זה לא מה שהם אומרים. זה בדיוק מה שהם אומרים. ממש כי... לא, אני מדברת עם יוסי דגן ועם בעל ועצני כל הזמן, זה לא מה שהם אומרים. יוסי דגן אומר, אני נגד תוכנית שמדברת על מדינת טרור. הוא אומר, לא אני לא מוכן למפה טרור. שמסכנת את התושבים שלי וגורמת להם לחיות תחת אל. לא, יאללה, צריך לדייק, הם כן מדברים נגד מדינה פלסטינית. הם מדברים נגד מדינת טרור. אנחנו מסכימות שזה לא יהיה שוויץ? לא, אני מסכימה איתך, אני מסכימה איתך, אני רק מחדדת. אין סכנה כרגע למדינת טרור, לא זאת הבעיה. בוודאי שלא. השאלה אם אנחנו מאמינים לאמריקאים. רגע, שיוכלו לשמוע אותנו בבית, אחד. רגע, פשוט עצרתם אותי באמצע, אבל לא הספקתי את הדברים שלי. אז תסיים בקצרה. הסכנה של מדינת טרור זה אם הפלסטינים מקבלים את התוכנית ובאים למסע ומתן. זה ריאלי כרגע? לא, הם לא יקבלו אותה כרגע, אז מה? אז הסכנה הזאת לא קיימת. מה שמדברים על צירי התנועה שלא נוכל לנסוע, גם זה רק אחרי ריבונות פלסטינית. לא, ציר 60 ברגע שאתה מתחיל לחסום אותה במקומות מסוימים, אתה כבר התחלת את זה. אבל אף אחד לא הולך לחסום בזמן הקרוב. טוב, חברים, רגע, אני רוצה עוד לדבר. הזמן משנה מתי, בזמן של הילדים שלנו. שהפלסטינים יבואו וילחמו בהשמדת וזה בואו נתמקד. זה כרגע המפה לא מבחינה ביטחונית, מבחינה התיישבותית, לא ביטחונית, ביטחונית אין בעיה. יש בעיה שגבולות הריבונות אומרות, אתם לא בונים מעבר לגבול הזה, ובחלק מהיישובים, מה שנקרא מובלעות, הריבונות צמודה לגדר היישוב, ואז היישוב לא יכול להתפתח. זאת הבעיה היחידה. בסדר. ובזה צריך להיאבק, לא בשום דבר אחר. כל השאר זה לא בעיה. זו גם בעיה, או הבעיה היחידה, מסכימים על זה? בעיניי זאת הבעיה היחידה. אמציה, בוא נדבר רגע על החלת הריבונות הזאת, אם לכשת יקרה, הראשון ביולי זה כבר לא יקרה כנראה, אבל ראשון ליולי התחילו תהליכים לכיוון... ובאיזה שנה? הראשון ביולי. אז אתה עשית מחקר בשנת 2016 בדיוק על הנושא הזה. מה המסקנות? אני אגיד לך מה, העניין הוא שאף אחד לא באמת יודע, כמו שגם היה פה דיון, הנה, הדיון פה המחיש כמה אף אחד לא באמת יודע איך התוכנית בסופו של דבר תיראה. אם כל התוכנית זה בסך הכל להכיל את החוק הישראלי על היישובים הקיימים במסגרת הקו הכחול, אין לזה שום משמעות כלכלית, לא לחיוב ולא לשלילה. אולי נחסוך קצת כסף על המינהל האזרחי, שאולי פחות יתעסק עם יהודים ונעשה התייעלות שם כמה מיליונים בודדים. המשמעות הכלכלית האמיתית מתחילה כשאנחנו מדברים על שטחי C הרחבים, השטחים הפתוחים. ושמה הדיון הוא, א', האם אנחנו צריכים לצרף חלק מהתושבים, מהערבים של יהודה ושומרון, כאזרחים במדינת ישראל, שזה תושבים יחסית עניים, שצריך לתמוך בהם, בריאות, חינוך וכו'. כמה כאלה יש? מספר? אין הרבה, זה בדיוק העניין. 300,000, המינהל האזרחי אומר גג. לא, המינהל האזרחי אומר 150. 150 אלף, זה לא מיליון, זה לא מיליון. וזה נע בין 40 אלף לבין באמת 300 אלף של שלום עכשיו וכאלה. אגב, זה משהו שיצטרכו לעשות עכשיו בערכות של החלת ריבונות, זה באמת כמה תושבים יש שם באמת, וזה יכול להיות משהו מאוד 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 מעניין. הדיון, אגב, המספרים... שירוצו עכשיו פלסטינים לשטחים האלה. בוודאי, בוודאי. הפער בין המספרים זה פחות בכמה נמצאים בתוך הכפר, אלא איפה עובר הגבול של שטח C. אותם כפרים שהתחילו בשטח B והתפרסו לעצמם בכוונת... אבל הגדר
הגדר כמעט כולה בנויה כבר. שזה פשע, הגדר לא קצורה, הגדר לא קצורה פה. אז הם, השאלה איך אתה מחשיב אותם. אבל סביר להניח שזה באזור ה-80 לשקל. בכל מקרה, מה שבשמאל עושים, מפקדים למען ביטחון ישראל וכל מיני אחרים, זה מתעסקים בהפחדות. רוב הציבור לא מבין לא בביטחון ולא בכלכלה, ולכן אפשר לזרוק שם איזה מספר שרוצים, ולהגיד כל מיני צרכי ביטחון שכאילו מומצאים, שכאילו התקיימו במקרה של החלת ריבונות, זה בדיחה אחת גדולה, מנצלים את הבורות של הציבור. תודה רבה, אולי עוד נשוב לדבר על זה בהמשך. אנחנו צריכים רגע, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. נמצא איתנו על הקו ניצב בדימוס אורי בר-לב, מפקד מחוז הדרום לשעבר. אנחנו נשוחח אותו מיד, איתו מיד אחרי הפרסומות. תודה רבה לחגי שהיה איתנו, תודה לחיפת. תראה בקרוב. שלום, תודה רבה שחזרתם אלינו. עכשיו אנחנו נעבור לשיחה עם ניצב בדימוס אורי בר-לב, מפקד מחוז הדרום לשעבר, שידבר איתנו על מה קורה עכשיו בנגב. הימים האחרונים היו לנו גנבות בצאלים, היו לנו מבצע נגד הבדואים בביר הדאג'. אורי, אתה איתנו? אני איתכם. ערב טוב לכם ולצופים. ערב טוב, כיף שאתה איתנו, רק נוודא, שומעים אותך פה באולפן, אתה שומע? אני לא שומע. אז נשמח אם תגבירו לנו כאן את המיקרופון גם באולפן. אורי, איפה אתה נמצא עכשיו? ואיפה אתה מדבר איתנו? אני מדבר איתך מקו הטלפון ממשמר איילון. ממשמר איילון. אז תודה רבה שהצטרפת אלינו. אתה באמת רואה בשבוע האחרון או בשבועות האחרונים כל מה שקורה בנגב, כולל המבצע שהתקיים ביוזמת השר לביטחון פנים. מה דעתך על מה שקורה עכשיו? אתה רואה שאנחנו לאט לאט מתחילים להכיל ריבונות, לעשות צעדים נכונים בשביל למנוע מצבים מביכים כמו שאנחנו רואים בתקופה האחרונה בבסיסים? אחד, להערכתי כן, אני אופטימי, ואני גם חושב שמה שנעשה בעת האחרונה, בוודאי שאותו מבטא שאת עברת עליו, שהוא בידידו של השר לביטחון פנים, בהחלט יכול להעיד על שינוי מגמה שיוביל להרבה יותר ביטחון לרשבי הנגב. ואתה חושב שזה משהו שלא נעשה בעבר? בעיניך זה, זאת אומרת, באמת אנחנו רואים איזשהו שינוי. זה לא נעשה בעבר, אבל למה זה לא נעשה בעבר? אז יש איתנו כאן, גם נמצא איתנו באולפן, אמציה סמקאי, ששואל למה זה לא נעשה בעבר. אני... אחד, זה נעשה בעבר. זה לא משהו שלא נעשה, זה לא נעשה בעבר האחרון מאוד. תראה אורי, אנחנו מכירים את הגנבות מצאלים, זה דברים שיחסית הושתקו. אני הייתי גם חלק מאיזושהי חבורה שהריצה קמפיין להעלות את המודעות לגנבות האלה מצאלים. זה לא ראינו תמונות כאלה של פשיטות בעקבות הגנבות האלה בעבר. תראה, בעבר החוק זה היה, אני יכול להעיד כמפקד מחוז, זה משהו שנעשה על בסיס קבוע. צריך לזכור שזה כמו במלחמה בטרור. זה צריך כל הזמן לקצור את הדשא, וזה נעשה. אז אתה חושב שהפרופיל פשוט יותר גבוה עכשיו? אבל גם אני ראיתי כמוכם. הלו? כן. כן, אנחנו שומעים. גם אני ראיתי כמוכם את המבצע האחרון, ואני יודע לתח אותו משטרתית, ואני חושב שאם זו הסנונית, מצבנו יהיה יותר טוב תוך זמן קצר, ובהחלט מברך גם את הבתים וגם את השר שזו המתיצון שלו, ואני מעריך שאנחנו נראה הרבה דברים כאלה בעתיד הקרוב מאוד. אורי, יש לי שאלה. אתה ראית בשבוע שעבר את המתקפה שהייתה על קציני צה"ל שם, שעשרות בדואים בג'יפים יוקרתיים מקיפים אותם ותוקפים אותם פיזית? זה, בשבילי כאזרח, זה היה מביך. זאת אומרת, עומד קצין צה"ל עם נשק M16 ביד, והוא חסר אונים. איך אתה מסביר את הסיטואציה הזאת? תראה, אני חושב שהסיטואציה הזו שסובבת אותנו לא רק מול הבדואים, גם בהפגנות של השמאל הקיצוני, גם במקומות אחרים שבהם פוגעים, גם בכבודם וגם לפעמים קצת מעבר לזה, שחיילי וקציני צה"ל, לדעתי צריך להפעיל כוח מאוד גדול, להביא את אותם אנשים, לעצור אותם. ולא נוותר. וזה תפקידה של המשטרה, לא תפקידה של הצבא. אני אשאל אותך שאלה נוספת. בנוגע לתיאום בין משרד הביטחון למשרד לביטחון פנים,
אנחנו ראינו שהייתה באמת בעיה, לפי מה שאנחנו שמענו בתור אזרחים, וכל מי שמתעניין בתקשורת ושומע, הייתה בעיה שאף אחד לא רצה לקחת על זה אחריות. האם זו באמת הייתה הבעיה, והאם אתה חושב שעכשיו כשמסתכלים קדימה, זאת אומרת, יש יותר רצון כזה? תראי, אחד, אני חושב ש... מה זה חושב? ברור שזו תפקידה של המשטרה, לא תפקידו של הצבא לבצע חקירה. כמובן שאם חייל מרגיש שהוא בסכנת חיים, הוא או מישהו אחר, הוא יכול להשתמש בנזקו. לבצע מעצרים, לנהל חקירה, להביא את ה... אם צריך לעצור את אלה שהתנהלו כך, זה תפקידה של המשטרה, לא תפקידו של הצבא. ולכן אני חושב שקצין צהל, עם... עד כמה שגם לי זה טבעת בלב, ואני לא בטוח שאני הייתי יכול להגיב כמוהו, אבל הגיב נכון, והמשך הטיפול צריך להיות כאן של משטרת ישראל, אני גם משוכנע שהוא יעשה. נכון. אנחנו מודים לך מאוד מאוד על הרעיון הזה, ניצב בדימוס אורי בר-לב, מפקד מחוז הדרום לשעבר. אני מקווה שנשוחח איתך עוד, אחרי שנראה עוד מבצעים כאלה שבאמת יביאו את מדינת ישראל למצב של ריבונות על כל חלקי הארץ, כולל הנגב. אני בטוח שכך יהיה, ובאמת מאחל להמשך הצלחה לאלה שעוסקים בזה, וכמובן לשר לביטחון פנים החדש. תודה רבה לך, שיהיה ערב נעים וסוף שבוע טוב. ערב טוב. ברוכים הבאים חזרה, אנחנו עדיין פה באולפן. מצטרף אלינו עכשיו עורך דין מושי פולסקי מארגון חוננו. ערב טוב. ארגון חוננו היום הוציא הודעה בקשר ל... אתה מייצג בעצם את הצד בחתונת השנאה, מה שנקרא, בשמו הפופולרי. איך אתם מכנים את זה, אם אתם לא קוראים לזה חתונת השנאה? אני מייצג חלק מהנאשמים בתיק. בדיוק. בתיק, אנחנו... לא יודע, איך אתה קורא לתיק? הפרקליטות בחרה להגיש לכתב אישום הזה. לנו, אין לנו מושג למה. אז אנחנו, זה תיק שמתנהל, ואנחנו כולנו תקווה שבסוף הוא גם יתפרק כמו שצריך להיות. אז אני אתן רגע רקע לפני... תיק החתונה. אז פרשת החתונה, והסיבה שהבאנו את עורך דין מושי פולסקי היום, בגלל שיצא היום ידיעה, בעצם אתם ביקשתם לחשוף איזשהן שיחות של היבה יזבק, חברת הכנסת היבה יזבק. אם הבנתי נכון, בוא תסתפר לנו, אתה מה בדיוק קורה? אני אסביר את התוכן של הבקשה ואת הייחודיות של ההחלטה שקיבלנו, שבעקבות זה יצא ידיעה. ככה, אנחנו, התיק הזה מתנהל כבר כמה שנים. אנחנו מההתחלה טענו שלא הייתה סיבה להגיש את הכתב אישום הזה. זה כתב אישום בעבירות להסתה ממניע גזעני, שמצריך אישום מוקדם, זה חלק מהעבירות המיוחדות בחוק העונשין, שמצריכות, שלא סתם פרקליט או יכול להגיש כתב אישום, מצריך אישום מוקדם של היועץ המשפטי לממשלה, כי זה עבירות שכרוכות בחופש הביטוי. כן. כמה אנשים רוצים להתבטא בצורה כזאת, בצורה אחרת, זה עבירות מאוד ייחודיות בחוק העונשין, ולכן נדרש מראש הסכמה בכתב של היועץ המשפטי לממשלה. היה פה איזה כל מיני הליכים מקדימים בעניין הזה, כי לשיטתנו גם האישור של היועץ המשפטי לממשלה, שמראש ניתן בצורה חבוזה ורשלנית. זה כבר הליכים שהתנהלו, והתיק המשיך להתנהל. זאת אומרת, יש יד קלה על ההדק. אנחנו חושבים שזה לא יד קלה על ההדק, אלא יד מכוונת ש... כתב האישום הזה, למי שזוכר, כרונולוגית, האירוע הזה היה, אירוע חתונה היה על רקע חקירת השב"כ בתיק של דומה. נכון. בתיק דומה הפעילו, והיום זה כבר נקבע בפסיקה של בית המשפט המחוזי, אמצעים שלא היה, אמצעים מיוחדים זה נקרא, או בשמיים המחובס, חקירות צורך, שלא היה שום סיבה שבעולם להפעיל אותם, וגם בית המשפט המחוזי פסל את ההודעות בעקבות כך. אבל בוא נקפוץ. רגע, על רקע זה, אתה... על רקע זה החתונה. כן. אבל בוא נקפוץ רגע להיום. מה המצב המשפטי להיום. של זה היום? התיק מתנהל. נשמעו פרשת תביעה, ועכשיו זה לקראת פרשת ההגנה. יש שם שני תיקים מקבילים, גם של מניין קטינים, שזה מתנהל בנפרד, וגם בגירים. עכשיו, אנחנו נחשפנו להליך שהתנהל בוועדת הבחירות בעניינה של הגברת היבה יזבק. נכון. שלמרות שוועדת הכנסת החליטה לפסול אותה, בגז, כמו שאנחנו מכירים, החליט לאשרר את המועמדות שלה ולא לפסול אותה. אני התעוררתי באותו רגע, ואמרתי, רגע, רגע, רגע. מיוחסים לגברת היבה יזבק פרסומים מאוד מאוד חמורים. וגם היועץ המשפטי לממשלה אישר שזה פרסומים מאוד מאוד חמורים, שמעוררים שעת נפש, שיכולים להיות עבירה פלילית. כלומר, הוא היה מודע לזה. הוא היה מודע לזה. ועם כל זאת הוא אמר שבהליך לעניין הזכות החוקתית של הבחירות להיבחר, לא פוסלים אותה. אז אמרנו, בסדר, יכול להיות שמותר לאשר את המועמדות שלה לכנסת. אבל זה עדיין לא נותן לחסינות מפני העמדה לדין ועבירה פלילית. אז אני רוצה לשאול אותך, המטרה שלכם בעצם בכל התהליך הזה, שאחרי שקיבלתם את האישור, שבאמת יש כאן איזושהי הלימה או חוסר הלימה בין היחס שאתם קיבלתם אליה,
האם המטרה שלכם ומה שאתה רואה קורה בעצם זה שיבטלו את התביעה נגד הנאשמים שלך, או לחלופין בעצם אתה מצפה ממגץ שיעשה, או מישהו שיעשה איזשהו שינוי בנושא האישור שלי ביגבה? אני לא יודע אם יעשו, כי מניסיוני הדל, הפרקליטות לא מחשבת עשינו מחדש. ברגע שהגישו כתב אישום נגד מישהו, בפרט בתיק הזה שהוא תקשורתי ועם חשיבות גרבה לפרקליטות, אני לא רואה אותם יורדים מהתיק. אבל החשיבות בבקשה הזאת, וצריך להבין, זה החלטה ייחודית של בית המשפט על רקע הליכים פליליים. בדרך כלל לא מעבירים את כל התכתובות הפנימיות של הגורמים והמחליטים. נותנים לך מוצר מוגמר. זו ההחלטה הסופית של היועץ המשפטי לממשלה. הרעיון בהגשת הבקשה היה להציע ולהציג בפני בית המשפט את האפליה בין מי שמפורסמת שבעניינה לא עושים כלום, לבין כמה חבר'ה קטינים שבאופן ספונטני, לא מתוכנן, עשו איזה מעשה לא מכובד, אני מסכים. אבל בדרך כלל בדברים האלה, תמיד אנחנו נתקלים באיזושהי סוגיה שבאים ואומרים, אבל אף אחד לא ביקש, אף אחד לא טבע. אז מישהו, זאת אומרת, האם הגורם שאמון על התביעות האלה הגיש תביעה נגד דיבה יזבק והיועץ המשפטי אמר לו לא? אז בוא אני אגיד לך, בתור אחד שמייצג בתיק. עד היום אנחנו לא יודעים מי התלונן בין החתונה. זה היה אירוע פרטי, פנימי, רועי שרון יצא איתו בערוץ 10, עד היום אנחנו לא יודעים מי התלונן, זה חסוי. אבל זה, מבחינה פלילית זה לא משנה. ברגע שלגורמי אכיפת החוק נודע על ביצועה של עבירה פלילית, ופה המידע מצוי בידי היועץ המשפטי לממשלה, אין חולק, הם מודעים לכל ההתבטאויות של חברת הכנסת יזבק. ברגע שנודע לגורם משטרתי בפרקליטות... אבל היועץ המשפטי זה לא הפרקליטות. זה לא, לא, לא. היועץ המשפטי לממשלה, הוא עומד בראש מערכת אכיפת החוק, והוא אישר להגיש את הכתב אישום פה, והוא זה שמאשר את הגשת הכתב האישום ופתיחת בחקירה בעניינים של חברי כנסת. זה אותו גורם. הוא מאשר ברגע שהפרקליטות טובה, אז הוא מאשר. שאלה אם מישהו טובה. בית המשפט התייחס לזה ואומר, באמת, תראו אם מישהו יתלונן. וחוץ מזה, בית המשפט, ואני אומר לך, אנחנו הופתענו אפילו מההחלטה של בית המשפט, שהוא למעשה רומז, אתם צריכים לתת תשובה ומענה ראוי על האפליה הזאת. כי אם החלטתם היום, ב-2020, אחרי כמה שנים שאתה כבר מתנהל, שאתם חושבים שיש להרחיב את גבולות חופש הביטוי, ולא להגיד כתבי אישום בעניינים האלה, אז תגידו לי, מה השתנה? אז בעצם אתה טוען על הגנה מן הצדק. בסוף זה מתנקז לתוך הגנה מן הצדק. אוקיי, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. נגיד לך תודה רבה שהעברת את הנושא הזה, עורך דין משה פולסקי, מארגון חוננו. תודה רבה לכם. אנחנו מאוד לדבר איתך ולקבל קצת לדעת איפה זה נמצא ואיפה זה עומד באמת. נצא לפרסומות ומיד נשוב איתכם. תודה רבה.